נחש נחשון. כתבה ריקי זקן. נחש נחשי נחשון. אכנסנה את הלשון, היכנסנה לישון. נחש נחשי נחשון, זוחל על הגחון, מתפתל המון. והוא לא מפחיד אותי, והוא כן מצחיק אותי, מעניין אותי. כמה שהוא ארוך, כמה שהוא חלק. כמה רוצה הוא להיות חבר, כמה הוא לא אומר. נחש נחשי נחשון, אכנסנה הלשון, היכנסנה לישון, נחשון חלום. ובחלומך מסור לאדם וחווה דרישת שלום.